לנו כלב מפוחד שלא לא יוצא מהתעלה. הלכתי לשם כל יום במשך שלושה ימים עד שהוא קצת יותר התקרב אליי, נתתי לו אוכל, הוא טרף הכל, היה מורעב, הכלב שלד, עד שהוא הסכים לתת לי ללטף אותו ויצא קצת מהתעלה. זה היה נורא מרגש, רואים כזה קשקוש קטן של הזנב. מי זה החתיך הזה? מי זה? וככה הצלחתי בעצם לקחת אותו. המקרים שאתה נתקל בהם בעבודה הזאת הם לא קלים בכלל, רואים מראות די מזעזעים, אבל כשאתה מצליח להגיע לכלב שהוא מפוחד ולא היה לו שום סיכוי לשרוד שם, זה שווה הכל.